אולפני לירון, אולפן הקלטות מקצועי ברמת גן. רוצים לתת שיר במתנה? רוצים להגשים חלום ולהקליט שיר? נשמח לראותכם באולפני לירון. התקשרו עכשיו והזמינו מקום עוד היום. כבר שצעדנו, בתלם אוהבים, אל עבר החופה, לנצור את שבועתנו אחד לשנייה, הנה, מגיע לו, רגע גדול, התחלת הקמת, בית בישראל. אין מאושר ממני שאת לצידי, תמיד את תומכת ויודעת להיות שם שצריך. מכוונת אותי אל הדרך הנכונה ומחייכת עם החיוך הכובש והממיס, עוצר הנשימה שלך. כל הסובבים אותנו כל כך אוהבים את האישיות הייחודית שלך, את האכפתיות הבלתי נדלת, את הרצון לדאוג לכל מי שרק אפשר. אני עומד ולא מאמין שהגענו לרגע שיא, פסגת האושר, ואני מאושר לחלוק אותו עמך. את משרה בי ביטחון ונותנת לי את הכוחות להמשיך הלאה. את מקור האנרגיה אני שואב ממך. חיי הזוגיות שלנו מלאי נתינה והענקה הדדית בדרך משותפת וסלולה להצלחה. ביחד אנחנו כמעט כל יכול. אהובתי היחידה, תודה על מה שאת בשבילי. אוהב אותך. הנצח.